מזמור ד' למנצח בנגינות מזמור לדוד. בקוראי ענני אלוהי צדקי, בצר הרחבת לי, חונני ושמע תפילתי. בני איש, עד מאה כבודי לכלימה תאהבון ריק, תבקשו חזב סלע. ודעו כי הפלא אדוני חסיד לו, אדוני ישמע בקורי אליו. ריגזו ואל תחטאו, אמרו בלבבכם על משקפכם ודומו סלע. זבחו זבחי צדק וביטחו אל אדוני. רבים אומרים מי יראינו טוב, נשא עלינו אור פניך אדוני. נתת שמחה וליבי מעת דגנם ותירושם רבו. בשלום יחדיו אשכבה ואישן, כי אתה אדוני לבדד לבטח תושיבני.